זה החור, נצלם לפני ונצלם אחרי. או. היא הפלטה שתהיה. ונאטום את זה. שפכתי ונעשה תיאום צבע כמה שיותר דומה. זה לפני התיקון, עוד מעט תראו אחרי התיקון. יפה. רגע, לפני שנאטום נבדוק, אולי יש מטמון שם, זה היה בידי. זה רצפה מלוכלכת? לא, נקי. תראה לי מה זה שם. כל אלה, איך זה יצא לי. רק רגע, הנה, אני עכשיו. לא, רגע, אפילו עם מים תוציא לי, רק עם מים. טוב. אני אביא לך מים. יפה מאוד. יפה מאוד. מים יוציאו את זה? Don't leave off.